אם ראיתם את הנמר הזה פעם, כנראה שיקרו לכם. הנמר הזה נהיה מאוד ויראלי לפני כמה שנים כי אמרו שיש לו תסמונת דאון. תסמונת שבין היתר גורמת לנראות מסוימת בפנים. אז השתמשו בנמר הזה כדי להפיץ את המודעות, שזה מעולה, אבל זה משהו שבחיים לא היה לו. והאמת, שמה שקרה לו זה הרבה יותר גרוע. למי שלא יודע, נמר לבן זה חיה מאוד נדירה, אחד מתוך 10,000 נדירה. והקאץ' זה שהם לא יכולים לשרוד יותר משנה בטבע לבד, כי הם לא יכולים להסוות את עצמם כי הם לבנים. אז יהיה להם קשה מאוד לאכול. נמר לבן זה גם חיה שמאוד אוהבים למכור בשוק השחור לחיות אקזוטיות. אז הדרך הכי מהירה ובטוחה לנמר לבן להתרבות כדי שיוכלו למכור עוד בשוק השחור, זה שהם מזווגים שני נמרים לבנים. ככה בטוח יצא עוד נמר לבן ויוכלו למכור אותו. אבל בגלל שהם כל כך נדירים, כל הנמרים הלבנים הם קרובי משפחה, אחים, דודים, דברים כאלה. אז האמת של הנמר החמוד הזה לא היה שום תסמונת דאון, פשוט ההורים שלו אחים. והבחור שגרם לכל התהליך הזה אמר שקני נראה כמו שהוא נראה, בגלל שהוא דפק את הפנים שלו בקיר הרבה פעמים שהוא היה גור. כמובן שלאחר מכן קני חולץ מהידיים של הבחור הזה ועבר למקום גידול בטוח בארקנסו. יחד עם אח שלו שגם נראה ככה. כמובן שהם טיפלו בו יפה מאוד וגידלו אותו עד גיל 10, שלאחר מכן הוא מת ממחלה מסוימת.